מה המצב חברים? חלק ב', החלק שבו אנחנו לוקחים איזה נושא ומרחיבים אותו, והפעם, האם הבורסה היא אותה בורסה כמו של סבא שלנו? אז אני מיכה מאמריקה, אני אביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה, שרק אנחנו מבינים, וכל מה שאתם רואים בסרטון הזה, כמובן דעתי בלבד, הוא אינו המצה לפעולה, הוא אינו היועץ פיננסי. על מה אני רוצה שנדבר בסרטון הזה, או בעצם בחלק ב'? תראו, הבורסה משתנה כל הזמן, זה ישות שכל הזמן משתנה, זה כל הזמן מתעדכנת, והמסחר שלנו, ההשקעות שלנו גם להתקדם, להשתנות עם הזמן. וורן באפט משנה עם הזמן, משקיעים אגדיים אחרים משנים עם הזמן, משקיעים צעירים יותר, משקיעים מבוגרים יותר, משתנים עם הזמן. בעצם בזכות הערוץ הזה אני נחשף לא רק לתגובות שלכם, אלא גם לחוויית מה שנקרא לזה ההשקעות והמסחר הישנה. ואני רוצה בסרטון הזה לשפוך אור על שלושה דברים, שלוש זוויות הסתכלות שונות, על דברים של איך הם היום, אנחנו במצב אחר לגמרי ממה שהיינו בעבר. בואו נתחיל כדי להוריד את זה לקרקע, כדי שתבינו על מה אני מדבר. בואו נתחיל במקרה הראשון. המקרה הראשון הוא מקרה, נקרא לזה העיתונות, או אתרי האינטרנט שבהם היינו מתעדכנים בעבר, לא ידענו אפילו שזה בדיליי, למול המציאות. ותיקי ערוץ פה יודעים שלי יש מערכת יחסים מאוד מעניינת עם מניית צים. כן, בטח חשבתם לוסיד או משהו. צים. למה יש לי מערכת יחסים מאוד מעניינת עם מניית צים? כי... חברת תובלה ימית, שעלתה בצורה משמעותית, מאות אחוזים, כשכולם התחילו לקנות אותה היא כבר עשתה את העלייה שלה. ובעצם אם אני רגע אשתף את המסך ויחליף מצלמה ויעבור רגע לפה, זה דרך אגב הערוץ שלנו, אם אתם רוצים תמיד להתעדכן ולהישאר מעודכנים. אז בעצם היא עשתה ריצה מאוד מאוד יפה, מהרגע שהיא הגיעה לבורסה, עלתה, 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 עלת, עד למחיר 88 דולר. ובעזר 88 דולר אני מתחיל להרים פה בערוץ, דרככם אתם מכירים וגם מגיבים לי, אומרים לי מי מיכה למה אתה מדבר, לא, למה אתה לא אוהב עצים, זה לא עניין של אהבה, זה עניין של לא מצליח להבין את ההתלהבות, ואנחנו מתחילים פה לדבר כבר חודשים, כל מי שוותיק בערוץ יודע, מי שחדש, תלכו אחורה, אתם תראו, על זה שמחירי התובלה האמית יורדת, על זה שיש מלאים, ראינו את זה בוולמרט אתמול, שנשארים, על זה שמורידים את כמות המשלוחים, על זה שכנראה יש רוחות פנים, מה שנקרא הדו בהתקדמות של צים. ויותר מזה, אנחנו פה בערוץ מספרים לכולם, דרך ביז פורטל במקרה הזה, כתבה שהתפרסמה בשני לאפריל, מספרים שעידן עופר, מי שמחזיק בעלות בצים, מוכר כמות מניות מסוימת, אגב, היא מקבילה כ-25% מהעסק של צים, מהאחזקות שלו בצים. זאת אומרת, בעצם שאחד הבעלים מוכר רבע מהעסק, בעסק שאמור להיות מצליח, כי מנכ״ל החברה ממשיך לספר לנו כמה היא טובה וכמה היא הטסלה הבאה וכולי. וזה סבבה, ואנחנו ממשיכים לחשוב שהכל בסדר, ואנחנו רואים, פה העיגול הזה מראה איפה הם מכרו, והיא ממשיכה לרדת ונותנת לנו עוד אשלייה שהיא עולה, והיא מחלקת דיווידנד מאוד מפנק, וקנון שמחזיקה גם בעלות מאוד גדולה, גם של האחים עפר, גם היא נפטרת ממניות, גם היא נהנת מהדיווידנד. בקיצור, הסיפור הזה מתגלגל, וכל הזמן אנחנו מרגישים רוחות פנים, רוחות פנים, אבל עד לאיפה שאנחנו נמצאים היום, מניית צים מהרגע שאחים עופר מכרו, עד לרגע שהיא נמצאת היום, ירדה כבר 40 אחוז, אחר כך בשלב מסוים ירדה גם 43 אחוז, בוא נאמר 40 אחוז. אבל מה השתנה? אם לא היינו מתעדכנים, אם לא היינו עולים ללייבים, ולא, אני לא מנסה לקדם את הלייבים, אני בסך הכל מנסה לעזור לכולנו להיות מעודכנים, באיפה ההשקעות שלנו? היינו אומרים, טוב, שלוש עד חמש שנים, זה בטח יסתדר, יהיה בסדר, מניות תמיד עולות, מניות תמיד עולות, אנחנו מכירים את הסיסמאות האלה. ולמה אני נזכ... למה העליתי את זה, ובכלל לא תכננתי לדבר על זה, תכננתי לדבר על משהו אחר בסרטון הזה, על דברים אחרים, אבל למה העליתי את זה? כי היום, או אתמול, כשאתם רואים את הסרטון הזה, יצאה הכתבה הזאת בדי-מרקר, כמובן, היא תחתך לי פה כי הם רוצים כסף על משהו שהם מדווחים בחצי שנה איחור, אז בא לי ממש לשלם להם. מחירי הטובלה הימית ממשיכים ליפול, אני מקריא לכם את הכותרת, כן? בעלי המניות הגדולים בצים מכרו מזמן, שימו לב, הכתבה הזו מתפרסמת ב-26 ביולי. כל מי שפה בערוץ יותר מכמה חודשים יודע שאנחנו דופקים על הטוף הזה כבר כמה וכמה חודשים ואומרים, אין מה להישאר עם הדבר הזה, אין מה להישאר עם המניות האלה, זה ירד וירד וירד. וכן, כועסים עליי לפעמים ואומרים לי, מיכה, למה אתה נגד צים? וזה לא שאני משפיע, עוד מעט נדבר על זה שאנחנו לא משפיעים על שום דבר, יש שוק והוא ישות. אבל ב-26 ביולי, לרשום שמחירת הובלה הימית ירדו ב-22% מינואר, מנייצים עיבדה 39 הגורמים העיקריים עם המיתון המסתמן בקריירה העולמית ועלייה עלייה מתמשכת בהיצע. למרות הצרעות המנכ"ל שישבה את צים לטסלה וכולי וכולי. ואני אומר לעצמי, אם פעם חשבנו שדימרקר ייתן לנו את העדכונים, אתם מבינים באיזה דיליי? זה מטורף! זה פשוט מטורף! עכשיו היינו יכולים לקרוא את הכתבה הזאת, וכל הכבוד ליורם שלפחות פרסם את זה, כן? והיינו מגלים את זה ב-26 ליולי, אחרי שכבר איבדנו 20-39 מתוך איזו אמונה שמשהו טוב יקרה, וכולנו יודעים שהמשהו הטוב הזה לא יקרה. כולם יודעים שזה מה שקורה. אז כן, זה השתנה, אנחנו חייבים להישאר מעודכנים, חייבים להישאר מעודכנים בנתונים המעודכנים ביותר, ולא חייבים דרכי, אפשר לעקוב בטוויטר, יש סרטון שמראה אחרי מי אני עוקב בטוויטר, אני משתף אתכם, אני לא משאיר אצלי שום מידע שאתם לא יכולים לבד להגיע אליו. תעקבו, תראו זה. זה מקרה צים, זה מקרה... הוא מעצבן אותי כי כאילו אנחנו יודעים, ידענו, מתריעים, התרענו, וכאילו רק עכשיו מפרסמים את זה. עכשיו דרך אגב, יכול להיות שהיא תעלה גם, זה לא אומר שהיא זהו, צים פושטת רגל, ממש לא. אבל למה להפסיד 40% על הכסף? כשאנחנו יודעים שזה מה ש... יותר מזה, הבעלים שלה יודעים את זה. מה אתם חושבים, למה הם מכרו? אתם מכירים הרבה בעלים, בעלי מניות של חברה, שמוכרים רבע ממנה, כשהם חושבים שהחברה הולכת לגדול ולהמשיך לעלות ולייצר להם תשואה עודפת? אני לא מכיר, דרך אגב, את אותה מבט, את אותה אמירה, אמרתי, גם פה ופה ופה, ולא שאני מנסה לשחק אותה אמרתי לכם, ממש לא. אני רק אומר, צריך לשים לב מאיפה אנחנו צורכים את המידע שלנו, שלא נצרוך אותו בדיליי של ארבעה חודשים. אז זה המקרה הראשון. המקרה השני, מדבר על השוק כישות. השוק... ודיברנו על זה בכנס, תמיר דיבר על זה, אני דיברתי על זה, דיברנו על זה בכנס שבעצם המרקט, השוק שאנחנו סוחרים בו, שוק ההון, מכירים היכרות משוק ההון, כל זה זה מה, מהאקדמיה בשוק ההון, זה ישות בפני עצמו. לנו אין מה לנסות לחנך את השוק, אין לנו מנס, מה לנסות לנצח את השוק. הריטל אינבסטורס מעולם לא השפיעו על השוק, ולעולם לא ישפיעו על השוק. השוק זה ישות, תבואו תשאלו אותי פה בתגובות, מה זה אומר השוק, מה זה... אני לא יודע, זו תנועת כספים מאוד מאוד גדולה, שמתנהלת על בסיס הרבה מאוד מחשבים, הרבה מאוד עסקאות שנסחרות כל הזמן, והשוק, תתייחסו אליו, כי מה לעשות, זה כבר לא השוק של פעם, כישות כי עצמאית שיש לו תכונות, כשהשוק רוצה להוריד הוא מוריד, כשהשוק רוצה לעלות הוא עולה, ותשאלו אותי מי זה השוק, אני לא יודע, אבל יש כזו ישות, וכן, תגיד מיכה, תנסה להתחמק מזה, אני באמת שלא יודע, אבל הרבה יותר קל להסתכל לשוק ההון בעיניים ולהגיד, רגע, יש שם ישות שיש לה רצון. עכשיו, נשמע לכם מוזר מה שאני אומר? נשמע לכם, מיכה, מה התחלקת על איזה בננה? מה קרה לך בראש שאתה בג'טלג? אני רוצה להשמיע לכם את סטיב גראסו באולפן CNBC, בואו נראה אם זה יצליח לי, גם בסרטון רגיל. איך אני אעשה את זה? אני אעשה את זה אה, ככה. בואו נראה, בואו נראה, בואו נראה. וואלה, הצליח. אני לוחץ רגע פליי. אני רוצה שתשמעו את סטיב גראסו, זה הבחור מצד שמאל למטה, עם העניבה האדומה. תשמעו איך הוא מתייחס. למה קרה, דיברתי את זה בחלק א', על הדיווח תוצאות של גוגל. תראו איך הוא מדבר על דיווח התוצאות של גוגל, תבינו איך הוא... דרך אגב, אחרי שקרן פיינרמן מימין מפ... מיס... למעלה שלו אמרה את אותו דבר אתמול, אותו תפסתי מוקלט, שימו לב לאיך הוא מתייחס למה קרה לגוגל לפני הדוחות ואחרי הדוחות. The market realized today after the bell that this is not snap. You're looking at a company that still can fire on all cylinders, although growth is slowing. The headline is slowest growth in, in two years. So, for, for me, the takeaway, as Karen said, this is still a behemoth, still huge revenue. The market set up for a trade, and the market delivered here. It was a bounce, it was down leading into this. זו לא אותה כזאת של משהדות של משהדות סנאפ, זה הרבה יותר מזה. אני חושב שאתה בסדר, אני חושב שאתה חושב שאתה חושב שחושב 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 אמר, שחושב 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 העלת המניה, סידר טרייד, אם אתם משקיעים מרוקי טווח זה בסדר, בעוד איקס שנים או איקס חודשים יהיה בסדר, אבל בטווח הקצר אם אתם טריידרים, תנצלו את הבאונס, תנצלו את העלייה שהשוק, הישות הזאת סידרה לכם, ותצאו. למה אני, למה הבאתי את הדוגמה עם סטיב גרסו? כי הוא בעצם מודה בריש גלי את מה שאנחנו מדברים עליו כבר די הרבה, שיש דברים שקורים בשוק שלפעמים אנחנו לא יודעים לצפות. ואנחנו צריכים להיערך להם בעיקר בעונת הדיווחים, כי עונת הדיווחים זו אולי העונה הכי מורכבת לנו כ... לא משנה אם אנחנו סוחרים, משקיעים, טריידרים, ואנחנו כל הזמן צריכים להיות על ה... איך נקרא? על הגרפים, על, ה... על הנתונים, כדי להבין שהדבר הזה שנקרא מרקט קורה, כן? אז נכון, הוא יושב את זה לסנאפ, אמר גוגל היא יותר גדולה, היא בהימס, היא בהמה, היא מפלצת גדולה, ש... וזה נכון, פנדמנטים מעולים. אבל בסוף, כמו שהיא ירדה 11 אחוז, ככה היא עלתה על דיווח תוצאות שלא היה בשום דבר מיוחד. אז מה זה מלמד אותנו? מלמד אותנו שבעצם השוק היום זה ישות בפני עצמו, שמנהלת את התנועה של המניות בצורה טכנית לחלוטין, לחלוטין, לא קשורה לפונדמנטלס, כי אם זה היה קשור לפונדמנטלס, גוגל לא הייתה עולה, הייתה יורדת, אלא קשורה בעיקר לאיך המסחר מתנהל. ואם ניקח את זה לצעד הבא, בואו נלך למקרה השלישי. המקרה השלישי קרה לפני יום וחצי בעצם כשאתם רואים את הסרטון הזה. כל לילה בחצות אני מקבל אימייל עם סרטון מקארטר וורס. אתם רואים אותו? אתם לא רואים אותו? עכשיו אתם לא רואים אותו? אתם רואים אותו בתחתית המסך מצד ימין, זה קארטר, עוד מעט הוא יעשה זומין על הפנים שלו, אל תדאגו, אתם תכירו אותו, קארטר וורס נחשב לאחד המנתחים הטכניים האולי יותר אה, אה, מוכרים, משפיעים, יש לו מעל 30, שנ... 30 שנות ניסיון בייעוץ, נקרא לזה, על בסיס ניתוח טכני. ממציא המושג פאנימנטלס, וכל גופי ההשקעה הכי גדולים בעולם, כל ההדג' פאנס, כל זה, מנויים לשירותים שלו, משלמים לו וגם מתייעצים איתו לפני עונת הדיווחים. אני רוצה שתשמעו דקה מאיך שהוא מתאר בעצם את מה הוא שומע, מה הוא מכיר, מה הוא עובר עם הלקוחות שלו. אותם הדג' פאנס גדולים, הם נקרא להם, הם, גם ה-market participants, המשתתפים בשוק. ולמה זה חשוב כי אם אנחנו נבין איך כל השחקנים משחקים גם אנחנו נדע לשחק את המשחק כי אין לנו מה לשחק משחק, משחק משל עצמנו מה אנחנו משפיעים באמת אז בואו תשמעו את קרטר דקה אני מבטיח אני אתרגם אחרי שהוא יסיים לדבר הוא מתחיל כמובן את ההסתכלות דווקא דרך מייקרוסופט שבאמת דיווחה תוצאות אבל הוא שידר את זה ערב לפני ואז הוא מדבר בעצם על אותם שיחות טלפון שהוא קיבל תקשיבו למה היה לו לספר. ואני כמובן אתרגם, אל תדאגו. Right, עכשיו הוא אומר, הגופים הגדולים מנסים תמיד להיות, איך הוא קורא לזה, ahead of earnings, לפני הדיווח תוצאות, הם לא רוצים להיות מופתעים, לא רוצים שמניה תדווח ופתאום... תרד ב-X אחוזים או תעלה ב-X אחוזים, הם רוצים להיות לפני, אז בואו תשמעו איך הוא ממשיך את ההסבר ואני מבטיח לא לקטוע, אני אתן לך דקה שלמה לשמוע אותו. The, um, Um, maybe get bigger, but some of the most, uh, let's say not astute because everybody's astute. Everyone on this line is astute that we're talking, we're all talking right now. The people who over time have the ability to gross up or gross down typically get smaller in advance of earnings, right? They don't want to go through an earnings event, which is say they either hedge the position or they downsize it. and they're willing to then miss the initial move. אז אני עוצר, כי זה בעצם אולי החלק הכי חשוב שרציתי שקארטר, וזה קארטר וורט למי שלא מכיר, דיבר עליו, הוא בעצם אומר, תראו, רק היום, זה היה שלשום, קיבלתי תשע שיחות מגופים שונים, institutions זה גופי uh, השקעה, בסדר? Hedge funds, ג, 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 קרנות גידור וגופי השקעה גדולים. זאת אומרת, תשע שיחות ששאלו אותי, תגיד מה לעשות, בעיקר גוגל ומייקרוסופט. והוא אומר, הגופים האלה, שהם מסוגלים ויודעים לעשות טריידים, וזה בעיקר הגופים, וזה גם, דרך אגב, כל אחד ואחת מאיתנו שקונה ומוכר ולא מפריע לו, לא אומר, אני נתקע עם המניה לכמה שנים, אלא מוכן לקנות ולמכור. הוא אומר, כל הגופים האלה, לפני עונת הדיווח, או לפני דיווח תוצאות, בדרך כלל, דווקא מקטינים את הפוזיציות שלהם, או לחילופין, קונים אופציות הגנתיות. מה זה אופציות הגנתיות? הם uh, קונים פוטים, הם מוכרים קולים, לא משנה, הם עושים פעולות טכניות כדי לבטח את עצמם, לשים הגנות על עצמם. ולמה אני מביא לכם את המקרה הזה? בואו נסדר את זה ככה. למה אני מביא לכם את המקרה הזה? Uh, ובעצם עוד דבר שהוא ציין בסוף, זה שלא אכפת להם לפספס את הקפיצה הראשונית. לא אכפת להם לפספס, אבל הם מעדיפים לא ליפול בנפילה הראשונית. ולמה זה חשוב? כי בתקופה הזאת, תקופה של דיווחים, ספציפית גם השבוע שיש בו גם פד וגם דיווחים וגם זה, כמובן, אתם יודעים, אני, אני חזרתי על זה כי חשוב שאנחנו נלמד מזה ונדע, זה לא שבוע להיות אמיצים, זה לא שבוע לנחש מה השוק, אותה אישות, ירצה לעשות. זה לא שבוע שבה אנחנו צריכים ל ל ל להרגיש פומו, fear of missing out, הפחד מלפספס ולהגיד יאללה, גוגל עלתה בשלושה אחוז, איך פספסתי, לעולם לא תחזור למחיר הזה. תחזור, כמו שמייקרוסופט כמעט הגיעה להיות חיובית, וירדה שוב, תחזור. כל הדברים האלה קורים. ואם אנחנו רוצים לסחור באותו שוק, לסחור זה גם אומר לקנות ולמכור פעם בשנה, זה לא משנה. אבל אנחנו רוצים לסחור, אנחנו רוצים לשחק בשוק הזה של שוק ההון וגם... להגדיל את התשואה שלנו מעבר ל-8 עד 10% בשנה שזה עושה ה-SNP, אז זה כללי המשחק, זה מה לעשות, שם השוק נמצא היום, הוא כבר לא השוק של סבא שלנו. ואין גם מה להתווכח על זה, כי זאת המציאות שבה הגופים האלה חיים בה היום, המציאות התזזיתית הזאת, שבה הם, שבה הם כן יכולים להשתמש בשוק האופציות לטובתם, או לקנות ולמכור ולעשות הרבה מאוד פעולות. אז... אני לא מנסה כבר לא מעט זמן להתווכח עם השוק ולחנך את השוק, אני כבר מזמן גיליתי שהסיכוי שאני אצליח לחנך את השוק היא מאוד קטנה, עד כדי אני לא אצליח. יכול להיות שאני ארגיש שאני יותר חכם מהשוק, כמו במקרה טזלה. דרך אגב, זה לא עוזר לי, זה לא אומר שהיא תגיע למחיר שאני רוצה שהיא תגיע, זה אומר שהיא תגיע למחיר שהשוק רוצה שהיא תגיע. אבל כן אני יודע שכשאני משחרר מעצמי את הרצון לחנך את השוק, אני פתאום הרבה יותר נהנה מהמצב, כי אני יודע לחיות לצד הישות הזאת שנקראת השוק, ולהגיד אוקיי, מה השוק רוצה לעשות? ואז אני משתמש הרבה יותר בגרפים, ואז אני משתמש גם בפנדמנט, אז אני מנסה להבין מה השוק היה רוצה לעשות. כי אם אני מצליח להבין מה השוק היה רוצה לעשות, ובסוף זה מחשבים, ואם זה מחשבים אז זה כנראה הגרפים, זה מאפשר לי לצפות יותר טוב לאן מניות ילכו, למעלה, למטה. עכשיו כן, זה אין בזה 100 ממש לא. אבל אם אני מצמצם את כמות הטעויות שלי, כמו שאילון מאסק אומר, be less wrong, חוויה הרבה יותר כיפית, אני לא מופתע, ואתם יודעים מה, גם עושים מזה קצת כסף. אז כרגיל חברים, אני מקווה שנתתי לכם הרחבה, מורחב, מוסף, משהו קצת שונה, קצת אחר, קצת פרספקטיבה, כי כן, השוק... השתנה, זה לא מה שלימדו אותנו יותר. אם אנחנו נחכה לכותרות בדימרקר, או בגלובס, או בכלכליסט, או באייס, שזה בכלל אתר שכבר אמרתי בקהילה, אל תעבירו לי אפילו לינקים ממנו, חבל על האנרגיה. או בכל מקום אחר, אנחנו כנראה נהיה בשבועות או חודשים בדיליי. לפעמים אפילו גם בפלטפורמות המסחר שלנו, כשאנחנו מקבלים ברייקינג, זה לפעמים בדיליי. אנחנו חייבים להיות כל הזמן על זה. עכשיו, אפשר לצפות בערוץ. כל לייב או כל שידור וזה בסדר, אפשר גם להתעדכן לבד בטוויטר, בסרטון שאני מראה איך מחברים את זה, איך מוצאים את האנשים האלה ואיך זה וכל הזמן להגדיל. וזה גם בסדר, הכל בסדר, מטרתנו, כולנו, גם המטרה שלי וגם שלכם, להיות הכי טובים בדבר הזה. כי אם נהיה הכי טובים בדבר הזה, נצליח לעשות תשואה גבוהה מה-SNP, ואם לא בא לנו, ה-SNP יודע לעשות 8-10% בממוצע כל שנה על פני ציר זמן. תנו לו, לא, שיעשה לבד, זה השוק. הוא יודע לבד לעשות את זה, הוא לא צריך את העזרה שלנו, לא צריך שאנחנו נשקה את הפרחים שלו וננחש שחברה מסוימת אולי בעוד שלוש שנים תעשה משהו. אז אם נהניתם מזה, אני רוצה להשמח שתפרגנו בלייק, כמובן, תשתפו, תעבירו, תרשמו לי בתגובות, האם זה באמת שינה לכם משהו בתפיסה, או שמא אתם אומרים לעצמכם, עזוב, מיכה, אנחנו נמשיך לסחוק כמו סבא שלנו. אז עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא להפתיחת מסחר, דיווחי תוצאות, עניינים המעט. יאללה ביי.